לחלק להם צדקה, ייתן בתוך כיס של צדקה, יש גם עוד דברים, הוצאות משפטיות על הוצאת מוסר מן הציבור. כל צורכי ציבור שאינם יכולים להשוות עצמם, יש להושיב כל בעלי בתים הנותנים מס ויקבלו עליהם שכל אחד יאמר את דעתו לשם שמיים וילכו אחר הרוב, ואם המיעוט ימענו, הרוב יכולים לחוף אותם, אפילו בגני עקום, ולהוציא ממון על זה, והם צריכים לתת חלקם המסורב לומר דעתו על פי החרם, בטלה דעתו, ואזלינה בת הרוב הנשארים הרבים דעתם. כל צורכי ציבור אפשר לקבוע חוק מחייב, על פי קיום הצבעה של כל משלמי המסים, כל מי שיופיע להצבעות ויצביע, הוא יקבע מה יהיה החוק. הלכה חד משמעית וברורה. אז על זה יש כמה וכמה שאלות, כמו האם חוק כזה חייב שיהיה אדם חשוב, חכם גדול, שיסכים עם מה שהציבור עושה, כי הרי יש דברים כאלה. כאן במוחו של משפט, סימן ריש למד א', בסוף הסימן, אחר סדרה אחר ח', מופיע מחלוקת ממש בין המחבר, יוסף קארו, ובין הרמ"א, מחלוקת שאפשר היה לא לראות אותה, זה בסוגריים. ההלכה שכתב בבית יוסף היא זאת, רשאים בעלי אמנות לעשות תקנות בעניין מלאכתם, כגון לפסוק ביניהם שלא יעשה אחד ביום שיעשה חברו ויוצא בזה. כל מי שיעבור התנאי יענישו אותו כך וכך וכולי וכולי. במה דברים אמורים? במדינה שאין בה חכם החשוב ממונה על הציבור. שימו לב, בכלל בהצעה שלי יש שאלה האם אפשר לעשות דבר כזה בסדר גודל של המדינה, אולי זה שייך רק לקהילה קטנה. כמובן מדינה כאן אין הכוונה למדינה כמו שיש לנו, אבל בכל זאת כתוב מדינה לאזור שיש דין אחד שמחייב את כולם, נחשב מדינה. אני חוזר, במדינה שאין בה חכם חשוב ממונה על הציבור, אבל אם ישנו, אין התנאי שלהם מועיל כלום. אין יכולים לענוש או להפסיד למי שלא קיים התנאי, אלא אם כן עשו מודעת מדעת חכם. לכאורה זו מגבלה על הצעתי, זה לא יכול דמוקרטי לגמרי, אני אומר לכאורה, כי על זה, בסוגריים, אין התנאי שלהם המועיל כלום, של בעלי אמנות, הוסיף הרמה, או של כל בני העיר. זאת אומרת, הבית יוסף כתב את המגבלה הזאת רק על תנאי שמסכימים לו ביניהם בעלי מקצוע. אבל משהו של כל בני העיר, על זה הבית יוסף לא הטיל את התנאי הזה, רק בסוגריים הטיל אותו הרמה. ונחלקו הפוסקים אחר כך כדי הלכה, שח הולך ככה, בחיים הולך ככה, וסיפור, שאין לו זמן לזה עכשיו, בעזרת השם לכתוב זאת במאמר, אבל בסופו של דבר, הפוסקים של ימינו, גם רב משה פיינשטיין זצ"ל, וגם רב שמואל זלמן אוירבך זצ"ל, שניהם כתבו, כל אחד בסגנונו, שהתניית הקבלה של החוק של הציבור להסכמת אדם גדול, זה רק אם האדם הגדול, החכם, הוא אחד שמעורב בנושאים האלה. אם הוא רק אחד שיושב ולומד, יושב ופוסק, יושב ומר דרשות, אז לא חייבים לקבל את הסכמתו, די בהסכמת כל הציבור כולו, או כמובן בהצבעה שהרוב מחייב את כולם. אז זו ההצעה שרציתי להעלות. אני אומר, כדי שדבר כזה יקבל מעמד של חוק, שיאפשר לציבור להעמיד חוקים לקבלתם להצבעה, צריך להעביר את זה דרך הכנסת. זה גם לא פשוט, כי כידוע לנו בכנסת וגופים אחרים שקובעים חוקים גם במועצות הזירות, גם אזוריות, גם בעיריות, יש הרבה הרבה גורמים שמונעים להם לתת כוח לזולתם. זה אנשים לא רוצים. מה רוצים? עוד, כידוע, יש גם
חשדנות. דתיים לא מוכנים לסמוך על חילונים. מחילונים לא דתיים. ימנים על סמנים, סמנים הם לא, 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 לא מוכנים לסמוך זה על זה. אז בעיה תהיה להעביר דבר כזה ולבצע אותו. צריך לחשוב על הפרטים, בכל זאת, מה ואיך לעשות את זה. ורבנים על רבנים. אוקיי, אמרת בפה מלא מה שאני חשבתי בליבי. זה גם נכון. ולכן יש לנו באמת בעיה בקטע הזה. איך אנחנו נוכל לעשות זאת? ויש שתי דרכים, וזה אני אסיים. דרך אחת תהיה דרך מעשית, והיא בכל זאת, מי שרוצה להעלות חוק כזה להצבעה על ידי כל המצביעים, צריך לעבור בכל זאת כמה שלבים של אישורים כאלו אחרים, ממשרדים שונים, מבדיקות שונות, זה כן, בסדר, לא נורא. גם חבר כנסת שרוצה להעביר הצעת חוק פרטית, גם צריך לעבור כמה בכמה שלבים. זה לא נורא, זה אפשר לעשות. יש לי כמה דברים כבר שכתבתי, זה אפשר לעשות. דבר שני, אולי אתגר יותר קשה, וזה אני מסיים, להחדיר לליבותיהם גם של רבנים, בסדר. גם של רבנים, אבל של כולנו, דברים שכתב הרב קוק זצ"ל, דברים קצרים, התיקון העליון, ככה זה נקרא. הוא כותב ככה, זה מופיע גם באורות הקודש. עולם תוהו עומד הוא לפנינו כל זמן שאין אנחנו מגיעים לידי התיקון העליון של אחדותם של כל זרמי החיים וכל הנטיות השונות אשר להם. ימין, שמאל, דתי, חילוני, כזה, אחר, גברים, נשים, לא יודע מה עוד. להגיע לאחדותם. כל זמן שכל אחד מתנסה לומר, אני אמלוך, ואני וארסי עוד, אין שלום בעצמנו, אין שם השם מופיע עלינו. שמע גופי דקרי שלום, הקדוש ברוך הוא שלום, והוא שלם. אין כל אמת אצל אף אחד מאיתנו. אשר אור האמת רק ממנו ועל ידו מופיע. ורב קוק מתאר איך שההתמודדות עם העניין הזה, מה כן נכון אצלי, מה אולי יש איזה משהו נכון, אולי בכל זאת משהו נכון אצל זאת תזונתי. זה כל עמל החיים, והוא מלווה בייסורים. וזה לא פשוט. בכל זאת לזה יש לשאוף, ואת הדבר הזה הוא מסיים ב, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים. כולכם היום, אנחנו רגילים מגיש, כולנו חיים, מגיש כאן חיים כולכם היום. כל ישראל יחד, כולו חי יחד, וכולנו לפעול יחד. ולכן יש לשאוף למצוא דרך כזאת שתאפשר לכולנו גם יחד, כשהכנסת לא יכולה ועוד גופים המחוקקים לא יכולים, שכל עם ישראל יחד יוכל לקבוע חוק. תיארתי כמה דוגמאות של הקשיים, אני אומר, כל אחד ואחד הנושאים האלה ראוי יהיה לפתור את הבעיה בדרך הזאת, ועוד נושאים אחרים. תודה רבה.